שהיא ככה. ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, מורה פרי העץ, ולא, אשר אסר לנו את האורלה, ואשר אסר לה, ואשר אמר לנו להפריש תרומות ומעשרות, וזה ברוך אתה השם, מורה פרי העץ. אנחנו לא מכניסים כל מיני דברים בברכות. אשר אוכל חתיכת בשר, אשר אסר לנו את הנבלות ויתר לנו את השחוטות, קושי הידועה של הראשונים. אז זהו, אז הראש אומר שם במסכת כתובות בהתחלה שזה לא ברכת המצוות, אלא זה ברכת השבח. ברכת השבח, שאנחנו מודים לקדוש ברוך הוא, שברוך השם, אסר לנו את העריות. ועשה לנו את כל הטובות האלה. הבדיל לנו מן העמים, שהם סתם, עריות וכולו, ואנחנו לא ככה, והפקרות וכולו. מהי נפקמינה? נפקמינה ראשונה, הראש אומר שזה כן ברכת המצוות. הוא אומר, כיוון שיש מצווה של קידושין, אז יש מצווה לברך. אז מברכים. יש דיונים ארוכים על איזו מצווה מברכים, אילו מצווה לא מברכים. הרמב״ם יש לו כללים. אז הוא אומר, על קידושין מברכים, וזה הברכה. מהי נפקא מינה? נפקא מינה א', מה הדין אם הוא אמר, הרי את מקודשת לי בטבעת זו, ולא בירך? מתבלבל, הכל יכול לקרות. האם הוא יכול לברך אחר כך? תלוי. אם זה ברכת המצוות, אי אפשר. כי צריך לברך עובר לעשייתן. אי אפשר לברך אחר כך. המצווה היחידה שמברכים אחר כך זה טבילת גרים. הוא לא יכול לברך לפני שהוא טובל, כי הרי הוא גוי. אז אפשר לברך אחר כך. ומה עם סתם יהודים? אשכנזיות מברכות לפני כן, ספרדיות אחר כך. הפוך, ספרדיות לפני כן, אשכנזיות אחר כך. כדי שיהיה אחיד, לא אחיד, כן אחיד. אז הרמב״ם אומר בפירוש, אם קידש שישה ולא בירך, לא יברך. זה ברכה לבטלה וכולו. אבל לדעת הראש אפשר לברך אחרי שהוא נתן את הטבעת, כי זה שבח לקדוש ברוך הוא. יש אפילו דעה בראש שלכתחילה, קודם הרי את מקודשת, אחר כך ברכת השבח. אבל מפרשי הראש אומרים שהראש לא סובר כן. הוא הביא את הדעה, הוא לא סובר כן. זה נפקא מינה א', נפקא מינה ב', מי מברך? אם זה ברכת השבח,
כל יכול יכול לברך. כי ברכת השבע זה לא קשור למציאות העובדתית. בבוקר, הנותן לי עייף כוח. ואם אני עייף, לא לברך? כן, לברך. סך הכל, השם נותן לי כוח. ואם אני בבית הסוהר, לא לברך מתיר אסורים, לברך. ואם אדם הוא לא רואה, אז לא לברך, פוקר עברים, כן לברך. זה שבח כללי על מה שיש בעולם. ולכן לפי הראש, מישהו אחר יכול לברך. מברך, קדוש ברוך הוא, על השבח. אז למה לא אומרים את זה כל יום? בסדר, גם ברכות השבח לא תקנו לומר כל רגע. אבל לפי הרמב״ם, שזה ברכת המצוות, מי שעושה מצווה הוא שצריך לברך. אז זה נפקא מינה. אצלנו נהוג שהרב מברך, חוץ מעדות מסוימות, קודשין, החתן מברך. ג'רבה, גם החתן מברך. יש פה מישהו מקודשין? לא. חלש הישיבה הזאת. אתה חושב, אתה מקודשין? אתה מג'רבה. מה אתה מדמה בקודשין? טוב, בקיצור, שהחתן מברך, כי זה ברכת המצוות. אבל גם לפי שיטת הרמב״ם, מישהו יכול לברך, כי ברכת המצוות יש דין עריבות, שליחות. אני יכול להדליק נרות בשביל מישהו אחר ולברך. אני יכול לברך והוא מדליק, הוא יכול לברך ואני מדליק, ואני יכול גם לברך ולהדליק. זאת אומרת גם, זה שיטת הרמב״ם. זה לא לעיכובה. יהיה עוד נפקא מינה, הפסק, המכונה אצל אשכנזים, הפסק. ברכת המצוות, אסור שיהיה הפסק. צריך מיד לקיים את המצווה. לא כל הפסקה זה הפסק, כי עסוק באותו עניין וכולו. אבל נגיד שהיה הפסק, החתן דרינק, כן, קצין בצהל, כן, תוקפים בו, תראה, אני בא, איזה, הפסק. אסר לברך עוד פעם. אבל אם זה ברכות השבח, אין דין הפסק. כגון, מה שאומרים בלילה, מפיל, זה לא ברכת המצוות, ודאי, כי אין מצווה לישון. זה לא ברכת הנהנין. ולכן, גם אם אדם בירך, ואחר כך הוא לא נרדם, הוא יכול ללמוד או לדבר דבר חשוב. ואם הוא לא נרדם בכלל, אז זה ברכה לבטלה, אז יש להם מפחדים, כי קשה להם לרדם. אז הוא אומר ברגע האחרון, כלומר הוא לא אומר, כי כשהוא נרדם, הרי הוא נרדם, לפני שהוא נרדם מולו, זה ברכות השבח. לכן, אין דין הפסק, כי זה ברכות השבע, כן? מצווה בו יותר בשבוכו. כן, עדיף שהוא יברך. אבל יש גם כלל, רוצים לכבד, רבנים וזה. אז מצאנו נפקא מינות בדבר הזה. ויש המנהג הזה שלא החתן מברך אלא אחרים, הוא כבר מוזכר אצל הגאונים. טוב, הרמב״ם מותר לו לחלוק על הגאונים כמובן. עיין באנציקלופדיה התלמודית הוא מביא גאונים שכבר נהגו שמישהו אחר מברך. יש עוד נפקא מינה.
האם זה מצווה לקדש אישה או לא? כי אם זה מצווה לקדש, אז זה מרכת המצוות. אבל אם אין מצווה לקדש, אין ברכת המצוות. נו, בוודאי שיש מצווה לקדש אישה. מי אמר לך, אומר הראש? איפה כתוב בתורה, דבר מישראל, תתחתנו? לא כתוב. כי ייקח איש אישה. כי ייקח. אבל לא חייב לקחת. מה, אז לא חייבים להתחתן? יו. לא, אבל חייבים לקיים פריה ורבייה. ואי אפשר לקיים פריה ורבייה בלי להתחתן. למה לא? מה זה למה לא? אסור. כיוון שאתה חייב לקיים פריה ורבייה, אתה חייב להתחתן. אמר הראש, אלא אם כן, תיקח פילגש. פילגש זה לא להתחתן, אבל אתה מקיים פריה ורבייה עם פילגש. אבל אנחנו פוסקים שפילגש אסורה. רק מלך מותר פילגש. יהודי רגיל, אסור פילגש. פילגש זה מיוחדת בלי חופה וקידושים. אם היא לא מיוחדת, זה זנות. אבל היא מיוחדת, היא קבועה. אבל הרמב״ם פוסק שגם פילגש זה זנות. גם אם היא קבועה ומיוחדת. אנחנו לא פוסקים שמותר פילגש, חוץ ממלך. אבל היו שופטים שאין להם פילגש. אומר הרב קוק, הוכחה שאין להם דין מלך. לא לגבי כל הדברים, לגבי זה למשל. כן, מי רצה לשאול? הוא שכח, מזל טוב. אם כן, החייבים. השולחן ערוך כותב, אבן העזר, חייב אדם לישא אישה כדי לפרוט ולרבות. מה זה? מורה נבוכים? איפה שמים טעמי מצוות בשולחן ערוך? אנחנו לא נגד מורה נבוכים, אבל זה שולחן ערוך. מה כדי לפרוט ולרבות? אומר, בביור הגרא, שאין מצווה עצמית להתחתן. יש מצווה להתחתן מקף, לפרוט ולרבות. זה המצווה. להתחתן, לפרוט, לרבות. ולכן כותב השולחן ערוך. זה לא טעם המצווה. זה גדר המצווה. ועל פי זה, על פי זה, הוא מסביר את המשנה סוף תענית. שבנשים רוקדות וזה, אז תן עיניך ביופי, תן עיניך בכסף, תן עיניך במשפחה. כדאי, כן, בזה. אבל במשנה כתוב, תן עיניך במשפחה. והלכה, אומר הגר"א כמשנה. כלומר, אתה מתחתן בשביל המשפחה. מה זה בשביל המשפחה? אין הכוונה, הוא ממשפחה טובה. לא. כדי להקים משפחה. כלומר, תבחר בחורה שאיתה תוכל להקים משפחה טובה. כסף וזה, כל זה שטויות. העיקר, תן עיניך במשפחה. כי זה מצווה אחת, להתחתן, לפחות לרבות. ולכן תן עיניך שתוכל להקים משפחה, אומר ביור הגר"א. כל זה הוא כותב בקיצור נמרץ, כדרכו בקודש, בתחילת אבן העזר. ולכן השולחן ערוך אומר, מצווה להתחתן, לפחות ולרבות. יש אופנה מודרנית, מתחתן, אבל ילדים עוד שנתיים שלוש. לא נכון.
אתה מתחתן, פריה ורבייה. ואם לא התחתנתי, אם אין לך מי להתחתן, לא נכריח אותך להתחתן במכות. אבל ברגע שאתה מתחתן, פריה ורבייה. מה עדיף? להתחתן ולא לקיים פריה ורבייה, או לחכות עם הנישואין שאוכל פריה ורבייה. ודאי לחכות עם הנישואין זאת פריה ורבייה. זה לא דחוף, היא תחכה לך. אם היא לא תחכה, לא תחכה לצאת כלום. אבל זה, אז תחכה. אבל בינתיים אני חותם מהבוקר עד הערב. טוב, זה כבר שיקול אחר. כן. כן, ודאי. נכון. אדם צריך לקיים פריה ורבייה, אבל על ידי נישואין. ונישואין זה כמו שאמרנו, ודאי. זה אפשר לומר, אבל זה לא שיטת הראש. כי לפי שיטת הראש, אין מצווה להתרתן, אלא רק קיים פריה ורבייה. אבל אין דרך אחרת. ולפי הרמב״ם יש מצווה להתחתן ולפרוד ולרבות. זה מצווה אחת. כן. בשחיטה אין מצווה לשחוט, אבל אם אדם רוצה לאכול, נכון. כן. אז מה זה דומה? אם אדם מתחתן, אז צריך להציע את זה כפה וקידושין. נכון. כן, זה נכון. אם אדם מתחתן, צריך בחופה וקידושין. כלומר, לפי שיטת הראש, אין מצווה להתחתן. כמו שאין מצווה לאכול בשר. אבל יש ברכה לשחוט. יש ברכה לשחוט. אתה שואל למה? זו שאלה טובה. הרי אין מצווה לשחוט, רק אם אתה רוצה. אבל יש מצווה, אז לכן אני מסביר, יש מצוות פריה ורבייה. ואני לא יכול לקיים פריה ורבייה בלי להתחתן. לפי הראש, כן. לא, האיש הוא מכשיר מצווה. כי מי שברעיון זה אישה, זה לא האיש. זה מצווה על האיש. מצווה על האיש. זה מחלוקת, האם האישה מצווה בפריה ורבייה או לא. יש אומרים שהיא מצווה ב... לא לתוהו ברעה, לשבת ברעה, שהיא גם מצווה. זה בפרק המקדש, הר"ן, פרק המקדש, קידושין, דן, מה, האם אישה מחויבת או לא מחויבת להתחתן, כן או לא. טוב, הקיצר, להתחתן, בפריה ורבייה, ולברך, והכל, אבל זה גם לא לשיטת הראש. בני זוג מתחתנים, אחר כך הם רבים ביניהם. מי שמשלם את החשבונית זה הילד, כי יש לו הורים סוכסכים. ההורים צריכים להיות ביחסים טובים ביניהם. איך עושים את זה? זה דבר תורה אחר. טוב, החתן יגיד עברית.